איך היום נלמד אתכם איך להוריד פורטנייט. דבר ראשון, אני שנייה עוצר בשביל שאולי תחפשו את זה בגוגל, בגלל למי שיש טלפון מכשיר כזה מצוין שיכול להתקין את המשחק פורטנייט. ככה נראה לכם. דבר ראשון, אתם נכנסים לגוגל פליי. רגע, אוקיי. איפה זה? איפה זה? כתבתי פורטנייט. תרגום. איפה? איפה הזין הזה? טוב, אתם כותבים פשוט פורטנייט. אני אכתוב שוב פעם. חשוב לה שישמעו אותה, כאילו לכולם חשוב שישמעו אותה, כן? אבל מאוד חשוב לה שישמעו אותה, הרבה שישמעו. למה זה לא עובד, יא בן זונה קטן? פשוט פשוט תכתבו את זה בגוגל פליי, מה שאני מקיף. כנסו עם גוגל, תצלמו, ואז יהיה לכם, אתם נכנסים, שמים וזה, ויש לכם. טוב, ביי.